לאחר מחשבה כבר מעבר היה לי בנוגע לזה תהייה שזה אכן קיים וישנו, זה שאתה בשלך חושב מחשבה מינית עד לכדי מעשה, ובעצם זה מתקבל עם מישהו אחר בכלל, ואפילו לא על פי האדם שאתה חושב עליו, אלא אפילו מישהו שונה שתואם לאותו מישהו שהוא מחליף אותך כביכול, שאתה מיישם, אתה מביא לכדי מעשה, והוא זה שמרוויח. ו גם בנוגע למי שאתה חושב שיש יחד איתך יחסים כביכול, הוא עצמו יכול לתפוס אחרת, וזה מה שקיים בעולמנו, שלא תמיד אנחנו מודעים מה אכן יש על פי מה שאנחנו מיישמים, שאנחנו מביעים במחשבה שלנו עצמנו, חושבים שזה בינך לבין האדם שאתה חושב עליו, אבל התשובה היא בעולמנו על פי איך שזה מתבטא בהשלמה לא פעם, כי זה מה יש. ותירוצים והכחשות בינך לבין עצמך אתה יכול כמה שאתה רוצה, וככה יש זאת, ונותנים חופש ביטוי לאדם, ואני במודעות למה שישנו והיום לאחר ש היה אדם שאמר לי לך מפה, הרגשתי באופן אנרגטי שמובא הדמות שלו כאילו נכנסת בי, ואם עכשיו אני יקיים יחסים במחשבה זה יהיה כאילו הוא זה אני, וזה מה שאני מעוניין שתדעו, שלא תמיד או לרוב, וכאשר יש מודעות, כאשר יש אחיזה, אם בכלל יש אחיזה, טוב לא להתכחש ולהתעלם ממנה, אלא כאשר בסופו של דבר זה בא בידיעה לכדי יישום והשגה, מה שבסופו של דבר גם אם אין השגה, אבל מספיק המודעות, יחד עם מודעות של הבן אדם יש כוח לראשית, למי שממנו בא שמח לשתף. ממני יוסי אלף.